אנחנו מוכנים? קפה? בירות? בירה. העדפה? מה שתיים? בעיה פיגוז. תודה. את יודעת מי הומו? לא. כן. הוא הקטן, הבן של הירקן. ועל אמיר פניני שמעת? איכס המגעיל הזה? מאיפה העלית את השם הזה? אם יש מישהו ששנאתי בחיים האלה... הוא מת לפני שנתיים. באמת? מה עשה? כן. אבל הגיע לו. יכול להיות. הגענו לגיל הזה שזה מתחיל. מה, למות? למות. זה התחיל כבר מזמן. כן, אבל זה נהיה צפוף יותר. מה, ממה מתו לך? לאחרונה? כל החיים, הכל, כולל סבתות. בואי נראה. מלחמה. רק אנשים שהכרת. כן. מוות בלידה. אמא, תינוק. גם וגם? אאוץ'. את ביקשת. תמשיך. תאונת דרכים, שברון לב, זיהום, סרטן בכלב שלי. כלב לא נחשב. אני אהפוך עלייך את השולחן. התאבדות. התאבדות מטומטמת. למה מטומטמת? חבר ממש טוב שלי התווכח עם אשתו, ולא ברור לי אם מתוך ייאוש או סתם בשביל לעצבן אותה. קם, רץ לחלון, פתח, קפץ. קומה 15, כן? טמטום. והיא התעצבנה? היא הבינה את המסר. היה צריך להתאבד בחיים. מה זה להתאבד בחיים? להתאבד בחיים זה שאם כבר אתה מוכן להתאבד, וממילא אתה מוכן לוותר על כל החיים שלך, אז למה לעשות את הדבר הסופי הזה? לוותר על כל מה שיש לך, אישה, ילדים, עבודה, תמחק הכל, ותתחיל חיים חדשים. רעיון טוב. אני המצאתי. חבל שלא אמרת לו. חבל שלא התקשרת לשאול. חבל שלא התקשרת אליו. לא מכירה אותו. גם לא תכירי. לך אימוס. הרגת אותנו. מה עם הרשימה שלך? של המתים? כמה זמן יש לך? יש לי. אוקיי. אז מלחמה, תאונת דרכים, זקנה, התאבדות בעירייה, פעמיים. מה? פיגוע. מה הולך אצלך? עוד תאונת דרכים, התקף לב, סרטן, סרטן, סרטן. יש לי עוד סרטן. משווה עם שני סרטן, ומעלה עם חיידק טורף. טוב, די. את סתם עוברת לי על הערך מוות באנציקלופדיה. לוואי, ואל תגיד אנציקלופדיה, כי אז ידעו שאתה בן 100. נגיע להיות בן 100, על מה את מדברת? כל שנה שאנחנו שורדים פה זה ניצחון. תראה איזה רשימה את הרמת פה, את יכולה ללכת עם ראש זקוף גברת. כן, אבל כל הבעיה הזה שאתה בן 100. ניצחון אני אומר לך. אני מתאמן באיזה מכון של זקנים. זקנים אמיתיים, לא כמונו. ותיקים. כן, שכבר הרבה זמן בתחום. את יודעת, הם הולכים להם כמו תרווסים, ככה יום-יום. מדי פעם נכנסת איזה גברת, דופקים למבט של וואי, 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 מה הייתי עושה לך? עכשיו הייתי משכיב אותך אם לא הייתי על ההליכון. פשוט קצת עסוק עכשיו. בני 80 פלוס, כן? קיצר. אל תגיד גם קיצר. הקיצקץ. נכנסת גברת יום אחד, מכריזה, דוד מת! אפילו לא, תנסי להסתיר את הפנים השמחות שלך. התחילות צרחות. איך, הוא היה כזה צעיר? לא יכול להיות, אתמול רק הוא התאמן פה. באמת, היית יכולה להרגיש את ההקלה הזאת של מלאך המוות הסתובב פה הלילה, אבל עלינו הוא פסח. בינתיים. בינתיים. לחיימוס. ככה זה, עונה חדשה, רביעי החל מ-10 ב-YES קומדי וב-YES VOD.